חלק שני. בוא נמשיך. זכרו שהייתי שם. שלב עם הרבה כדורים שנופלים בדרך. זה אצלי. איפה אתה? חכה לי. יש לך הרבה להיות. את זוכרת? לא, תעשי האוכל. תתחילי מהאמצע. עולה על זה, צריכה לקפוץ. למה? שאתה למשוך אותה. אני אחרי הכדורים האלה. את הירידה הזו, לפני כדורים שם. זה? כן, זה קצת כאב ראש. לא ברכה. יש לך שתי אופציות, או שאת עוברת בלי להתפסל, או שאת מציירת משהו שקוסם אותך. זה יהיה קל, אבל מה יש לי? זה קו כזה ארוך למעלה באמצע, נעשה לך. ממש באמצע למעלה, מתחת לסדר, עוד, תעלי עוד, לא, עכשיו תעשי קו ארוך עד הסוף. מה אתה השיטה? כן, ממש זרים מהכדורים. ואת צריכה לברוח מהכדורים. אבל הכדורים עדיין באים. כן, כי לא עושים מספיק, אבל תזדרזי ואז תתני לכדורים קודם. רק מהראשון תזהרי וכל השאר תזהרי. תקחי את הקו כמו שצריך.
פה. יופי, שים במקרר. אני אשמח, כן.